שבת שלום לכולם, פרשת ויחי, הפרשה סתומה, שאין רבר בין פרשת ויגש ופרשת ויחי. ברש"י שני פירושים, פירוש אחד כי הוא רצה לברך את הילדים שלו ופרחה ממנו רוח הקודש, ופירוש השני כי התחיל השיעבוד ליהודים במצרים. אז הפירוש השני יש לשאול, עדיין אותה, השיבוד לא התחיל. השיבוד יתחיל רק אחרי שיוסף ימות. אלא שכתוב בסוף פרשת ויגש ויהי אחזו בה, שבני ישראל נאחזים במצרים, לא רוצים לזוז, טוב להם שם. וזו גלות הכי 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 גדולה. ולכן זה גם מסביר למה פחה השכינה של יעקב אבינו. כי יעקב אבינו מה רצה? רצה לומר, לדבר על על הגאולה. איך אפשר לדבר על הגאולה למי שלא רוצה להיגאל? לכן פרשה זו סתומה. ברגע שרוצים להיגאל, שפועלים בשביל הגאולה, חוזרת השכינה בעם ישראל. שבת שלום לכולם.